עשרות שירים נמצאים ברפרטואר המכובד של המשורר דן אלמגור. השיר זמורות יבשות הוא אולי הקרוב ביותר לליבו, אך עם זאת כמעט לא מוכר, כלל. עשרות שנים השתיק הממסד את היצירה שעוסקת בפרשת התעללות של האיכרים ביישוב העברי בעולות מתימן. והשבוע נסגר המעגל. כשאלמגור קיבל פרס הוקרה מיוחד, הוא בחר שיבוצע דווקא השיר הזה. עידית בן שימול על הפרשה שכולם פחדו שתחשף. סליחה, אתה דן אלמגור? מי? השבוע הם סגרו מעגל. בטקס מיוחד שבו הוא ענק לדן אלמגור פרס על מפעל חיים, הוא בחר להשמיע דווקא שיר שרוב הסיכויים שרובכם לא מכירים. אתה לא יודע אבל איזה כבוד יש לי שמכל היצירה הענקית שלך בחרת בשיר הזה. כולם מדברים על השנים הטובות, איך כל בן תימן במושבה רחובות. השיר זמורות יבשות שהלחין ומבצע יזהר כהן מתאר מקרה שבו התאמר עיקר מהיישוב הישן בשתי נשים תימניות אשר לקטו זרדים מהכרם שלו. אני חטפתי שוק מהסיפור. כעסתי מאוד לא רק על מה שקרה ולא ידעתי, בעיקר על זה שלא ידענו מזה. לא למדנו על זה, לא שמענו על זה. השיר הושתק בעבר כמה פעמים, ועד היום הוא מעורר מחלוקות רבות. להעלות סיפור כזה מן האוב, להוסיף לו פרטים מאוד מאוד פיקנטיים שאינם נכונים ואינם מופיעים בשום מקום בהיסטוריה, זה להוות את ההיסטוריה רק כדי לקומם. ההיסטוריה על פי אלמגור, אשר עסק רבות ביצירתו בעדה התימנית, נשמעת קצת אחרת. מאיפה בא הרצון הזה לכתוב כל כך הרבה על העדה הזו? הרי אתה לא תימני. אני לא תימני, אני יליד הארץ, בן להורים מפולין. אני גדלתי ברחובות. את הפסח היינו עושים אצל משפחת שלום מוגזח. הפועל התימני הקבוע, שהיה כבר בן משפחה שלנו, ואני זוכר כי ילד, כשהגיע הזמן שצריך לפתוח את הדלת לאליהו הנביא, נפתחה הדלת, ונכנס אליהו הנביא, עטוף בסדין, והוא דיבר במבטא תימני, כי זה היה שלום מוגזח. ואני הייתי בטוח שאליהו הנביא תימני, בתור ילד קטן. גדלתי איתם, הכרתי אותם, אהבתי מאוד את העדה הזאת. נשמע איפה את השיר הו-הו רומיה. ובראשית דרכי כפזמונאי כתבתי את רומיה ויואל. רומיה שלי נערה חינונת. ולנו יש פלאפל. ולנו יש פלאפל, פלאפל. והמון שירים כאלה, גם לזמרים תימנים, כמעט שושל הדברים ואחרים. כל ההגדה הייתה להביא את בני תימן הנה, שיהיה לנו, אומרים את זה, וזה קשה לשמוע, ערבים יהודים, ומסתירים קצת את העובדה בספרי ההיסטוריה, שהתימנים בעצם קדמו גם לעלייה הראשונה. הם הגיעו לכאן והתחילו לעבוד. לא רצו אותם במושבות. אמרו להם, תלכו אחרי השדות, תגורו תחת כיפת השמיים. בחדרה לא נתנו לנשים התימניות להיכנס למקווה, הן היו צריכות לרחוץ לאור היום בנחל חדרה, שם וכדומה. ואני כילד, שכבר גדלתי להבדיל על סיפורים על דרום ארצות הברית, אוהל הדוד תום וכדומה, מה קורה שם, אמרתי לעצמי, רגע, אבל גם אצלנו הלא ישנה אפליה כזאת על רקע גזעני, על רקע של צבע אור. זה הדבר שקומם אותי מאז ומתמיד. ואמרתי אל בתמר. עץ התמר מסמל בהיסטוריה החדשה של יהודי תימן את העלייה הראשונה לארץ ישראל, וגם אלה שמגיעים לרחובות, הם באים באווירה המשיחית, הם האמינו שהרצל זה המשיח. הם לא האמינו שהרצל זה בן אדם. היו פה שתי חברות, החברה האשכנזית, המזרח אירופאית, בעלי הבתים, והיו את התימנים. התימנים היו כמו הערבים מבחינת העיקרים. הם היו ערבים בני דת משה. והם באים ומתנהגים כמו הערבים, גם בלבוש, גם בדיבור, גם בצבע, וגם במנהגים. מתחתנים עם שתי אנשים, אוספים עצים. אגב, גם פועלים אשכנזים עשו את זה, אבל כלפיהם, העיקרים, נהגו בסלחנות. כל החגבות אל הבילויים, כל החגבות אל הבילויים, כי עליהם כולם יודעים, ורק עליהם לא שומעים. במלאת 100 שנה לעליית יהודי תימן, פונה אלמגור לבית לסין, הוא מציע להעלות הצגה אשר תספר את תולדות עלייתם של התימנים. בחיפושיו אחר חומר להצגה, מוצא דן בעיתון הפועל הצעיר משנת 1913 סיפור על מקרה שקרה ברחובות. בהשראתו, הוא כותב את השיר. כולם מדברים על השנים הטובות, אך כל בן תימן במושבה רחובות עוד זוכר מעשה בעיקר יונתן, שתפס שתי נשים מבנות תימן
המלקטות בכרם בין השמשות, לא ענבים, רק זמורות יבשות. זמורות יבשות להסיק תנורן. הוא תפס את שתיהן העיקר יונתן, והצליף ארוכות על השתיים בשות וקשות המכות, כי זמורות יבשות, כי זמורות יבשות. אז קשר את השתיים בחבל האב אל החמורו לקצה הזנב, וככה רוכב בגאווה, נכנס ברכיבה אל המושבה. יונתן העיקר שעליו כותב על מגור בשירו, היה בנה של בתיה מקוב, אחת מהנשים החזקות והבולטות ממייסדי המושבה. מרגע שהתימנים באים למושבה רחובות, הם באים ומתגוררים פה אצלהם. הם באים כדי לעבוד. ואיפה הם ישנים? בסוכות. כשיש גשם, אין סוכות. בורחים מהגשם לאן? לחצרות של האיכרים. האיכרים שפותחים להם את החצר, איפה הם מלינים אותם? לא באיזה חדר פנוי בבית. בעורבות, ברפתות, במדבנים, במחסנים. אז המפגש התרבותי הזה, הוא היה קר פורה לכך ש... נבטו פה הרבה מאוד סיפורים של אפליה, של הסתכלות מגבוה על מישהו לטעמם לא מתורבת. למרומי הגבעה מדנדן פעמון, וברחוב הראשי מצטופף ההמון, ורוכב העיקר מנפנף לידיד, והרחוב הוא ארוך והומה מתמיד. צועדות הנשים משפילות מבטן, אך יודעות שצופה בהן בנן הקטן, וברחוב הראשי, שם ברחוב הרחב, הוא רואה את אמו הקשורה לזנב, הוא רואה את אמו הקשורה בצוואר, נגררת, מושפלת ברחוב עד עפר. הסיפור הזה באמת קטל אותי, ואז כתבתי את השיר עליו, ואנחנו גם הכנו אותו להצגה ילדי הקרח. אתה יכול להיות בהיר כמעט בלונדיני. קטון בית לסן הזה היה שייך להסתדרות, מזכיר ההסתדרות היה דווקא בן תימן, ישראל קיסר, והוא אמר, אני רוצה לראות חזרה לפני שאתם יוצאים. באנו והוא ישב בהצגה וראה את החזרה, בסוף זה אומר, דן, זה לא יהיה בתוכנית, לפני כולנו. אמרתי, למה? הוא אומר, תראה, לא יודעים, יותר טוב שלא ידעו. זה היה גם כן דרך התימנים, להשתיק, לא לעשות גלים. דווקא בן תימן, האירוניה, בן תימן פסל את השיר לראשונה. מה? שמעתם מה אמרו? מה אמרו? תוכנית על התימנים. 8 שנים לאחר גניזת השיר לכבוד יום העצמאות, מוזמן דן לכתוב תוכנית של שעה על העדה התימנית. דן מפגיש את יזהר כהן עם הטקסט, והוא מחליט להלחין אותו. בפגישת העבודה הראשונה שלי עם דן אלמגור, שמעתי סיפורים. סיפורים כואבים וקשים על העבר של העדה התימנית בארץ. עד לרגע זה אני נדהם, כואב, ואפילו כועס שבכל שיעורי ההיסטוריה, גם אני וגם חבריי, לא שמענו עליהם כלל. זה דבר שאני לא יכול עד הרגע הזה לחשוב עליו בלי להתרגש. בכל הארץ כולה באו זוגות של משפחות תימניות שלמות. נכנסו בכפר, במושב, בשכונה, לראות את החגיגה. פריים טיים, העדה התימנית. להפתעת כולם, ברגע האחרון, נדחית שעת שידור התוכנית. אני מצלצל לטלוויזיה, ואני אומר, סליחה, עכשיו צריכים להיות התימנים. בכל הארץ יושבים עכשיו אלפי תימנים, קשישים וצעירים, ומחכים לדברים. אמרו לו, אותם העברנו לאחת בלילה. ופתאום אני תפסתי שפה בעצם עשו להם מה שעשו להם שנים רבות קודם. שוב זרקו אותם מעבר לגדר, לא הבנתי למה. בדיעבד התברר כי לרשות השידור הגיע מכתב משני עורכי דין אשר טענו כי יש לפסול את השיר מפני שהוא מסלף את עובדות העבר. אחד משני עורכי הדין הללו הוא שוקי פורר, בן לשושלת מפוארת ממייסדי המושבה. כתבנו שאנחנו חושבים שזה... לא ראוי לשדר את זה, זה לא הזמן וזה לא המקום, ולמה לעורר סיפור כזה מנבחי העבר, מה גם שהוא לא מצוטט במדויק בשיר. מה כל כך הכעיס אותך? שמעצימים אותו כמו הצלפות בשוט. כתוב פה, הצליף ארוכות על השתיים בשוט. לא היה ולא נברא, לא מופיע בשום מקום. קשר אותן לזנב של הסוס שלו. לא היה ולא נברא, הוא קשר אותן, זה נכון. והוא נשפט על זה. ועל כך אומר ועד המושבה, הוא הטיל חרפה על המושבה במעשה הזה, וזה נכון. מי שנשא את החרפה במשך שנים, אלו הילדים של אותם אנשים המופיעות בשירו של אלמגור. חנינה לא יכול לשכוח את הבושה שליוותה את אמו. אז זה לקח לה איזה 20 שנה, אני חושב, ויותר עד שהיא סיפרה את זה.
יש לי שנה שלמה לא יכולה לצאת מהבית. מה בושה שהוא עשה להם? מה בושה? והוא היה נבזה. כן, מאז כבר חלפו שנים למכביר, והבן הוא כבר סב, שערו האפיר, והרבה זיכרונות כבר חלפו ודהו, אך לעד לא ישכח את הערב ההוא. זה לא שוכן דבר כזה. זה פגיעה בעדה, לא בבן אדם. כמובן שהאדם הוא הנפגע, אבל זה פגיעה של עדה שלמה. לעיני העדה מובלת אימו. אני רואה בשיר הזה הסתה. אני רואה בשיר הזה הצסה. אפשר לספר, היו מקרים. אבל השאלה, מתי אנחנו עומדים רגע ואומרים, אוקיי, עזבו את הפרטים האלה, בואו נסתכל על התמונה. בואו נסתכל על התמונה כולה ולא ניכנס לתוך הפרטים. כי הרי הפרטים האלה מעוררים שוב, אנשים שלא חושבים על התמונה הכללית, מעוררים שוב לשנאה ולמחלוקת ולכעס. זה, אין בזה טוב. עדיין יש במידה רבה גזענות על רקע כזה. ודווקא שירים וסרטים וספרים מהנושא הזה, כמו שאני בילדות שקראתי את הספרים האלה, יכולים לשנות. אני לא חושב שזה מלבה שנאה, זה להפך. זה מאוד דבנה. אך לעד לא אשכח את הערב ההוא. בעיקר יונתן שאני שר עליו, אמרו לי, מה היית אומר לו היום אם הוא היה מולך? הייתי אומר, תסתכל טוב טוב עליי. אני התשובה שלך. אני והתפארת שהגענו אליה, העדה הזאת.